שני בהירות מזמן פתיחת האל לחום מעל להשכם על מנת למנוע נפילת חפצים. לפני צאתכם מהמטוס, אנא תדעו שלא שכחתם דבר ושכל חפציכם איתכם. אנו מבקשים להזכיר לכם כי האישור במטוס ומסביבתו אסור בהחלט. נוסעים הזקוקים לעזרה מבקשים להישאר במקומם עד למרידת כל הנוסעים. נוסעים במעבר לטיסות המשך מוזמנים לפנות לדלפק המעבר באולם נוסעים. אנו יודעים כי יש לכם אפשרות בחירה. מודים לכם שבחרתם לשוב הבא.